בעיית הפליטים והמסתננים הגבירה את תחושת הניכור והכיפוח שחשים תושבי דרום תל אביב כלפי העירייה. בקדנציה הבאה אולי זה ישתנה כשרשימות המורכבות מתושבי השכונה יבקשו את אמון הציבור. הכתבה של ציונה דסטה. חולדאי, אנשי דרום תל אביב, את הקול שלך בטוח לא תרמם. זה בטוח, אתה תיפול מאנשי דרום תל אביב. שלושה חודשים לבחירות לרשויות המקומיות, ודומה שהנושא הבוער בתל אביב, או לפחות בדרומה, הוא הפליטים והמסתננים. הבחירות המוניציפליות הקרבות, לפי דעתי, הולכות ליפול ולקום על דרום תל אביב. דרום תל אביב, אנשי דרום תל אביב, שהרגישו במשך שנים כל כך רבות, שלא רק שאין להם זכות לחיות ברמה נאותה ושווה לשאר החיים בצפון תל אביב, אלא הם הרגישו שבכלל אין להם זכות, אין להם ערך, הם לא צריכים אפילו לקום ולהצביע, כי הקול שלהם לא נחשב. פעם התושבים לא סומכים עוד על הפוליטיקאים, וזה לא מקרי שבין הסמטאות הצרות הללו נולדו רשימות פוליטיות של מי שהחליטו להצטרף בעצמם לעשייה הציבורית. ניתן את הפייט על מנת באמת לקדם את האג'נדה שלנו שמדברת על סדר עדיפויות לדרום העיר. לבוא ולהציל לדרום העיר, כי דרום העיר זה תחנה מרכזית ישנה, תחנה מרכזית חדשה, בעיות חינוך, בעיות של ביטחון אישי. חשוב לנו שיהיה מי שעומד שם וילחם עם הרגליים האחוריות למען דרום העיר. ויש גם מי שלא מסתפק בקדנציה נוספת במועצת העיר, אלא מכוון ללשכה של חולדאי. שלוש קדנציות לא היה מתמודד מול ראש עיריית תל אביב. אני חושב שהגיע הזמן. אם לא מנסים, לא יודעים. אנחנו מאוד מקווים שבמצב שלנו, לא רק שכונת התקווה, גם שכונות אחרות, וגם הם מצביעים במסלאויה. התושבים לא הלכו בהמוניהם לקלפי בבחירות הקודמות, וההנחה הרווחת כאן היא שבבחירות הבאות שיעור ההצבעה יהיה גבוה יותר. תושבי דרום תל אביב יעברו הפעם חלק מאוד מאוד משמעותי בעניין הבחירות. הם לא יישבו בבית ויחכו לאיזה נס. הם הפעם עושים צעדים, הם עושים מהלכים. לא יכול להיות שדרום תל אביב ימשיך להיות הפח זבל של מדינת ישראל ושל תל אביב במיוחד, ושעיריית תל אביב תמשיך לדאוג רק לשנקין ולאבימה ולרוטשילד. דרום תל אביב זה כנראה מדינה דרום תל אביב, מדינה בפני עצמה. ואם זה המצב, אז אולי צריך שיהיה לה ראש עיר משלה. בדרום תל אביב אין אשליות. הציפייה היא שאחרי הבחירות ניתן יהיה לשפר במעט את המצב. פתרון הקבע נמצא בידיהם של שרי הממשלה שבירושלים, ולא בחלונות הגבוהים של עיריית תל אביב.